מסודרת דרך אתר צה"ל בהמשך, שאתם תדעו גם מי הכתובת ומי האנשים, אני אפיץ את זה בזמן הקרוב. זה לגבי יישובי העוטף. אני רוצה להגיע חזרה לעזה, למה שקרה היום בעזה. אנחנו המשכנו בתקיפות לאורך כל היממה, חיל האוויר תוקף במרחבים. המרחבים האלה שנתקפים הם מרחבי טרור. ההיגיון בתקיפות האלה הם לפגוע בכל מה שמשרת את התשתיות עבור ארגון החמאס, שאנחנו מפרקים את התשתיות שלו. בשלב הזה כבר יש הישג גדול בהיבט השליטה של ארגון חמאס בשטח. ארגון חמאס מבחינה מערכתית בשטח מתקשה לתפקד כריבון. האוכלוסייה במספרים גדולים של מאות אלפים, חלקה נמצאת כבר במחסות, ויש לא מעט פגיעה באזור העיר עזה, במוקדים רבים ורחבים ושכונות.